אהלן, ברוכים הבאים לאתר לימוד נעים, מאגר המורים הגדול ברשת. בסרטון זה נעבור על תהליך עדכון שיעור באתר לאחר שיחה עם התלמיד. לאחר שלחצתם על קבלת פרטי התלמיד, הפנייה תועבר ליומן. שימו לב כי הפנייה שתופיע ביומן אומנם תופיע עם פרטי השיעור והתאריך שבחר התלמיד, אך המועד הסופי יקבע על ידכם לאחר שיחה עם התלמיד. לכן לאחר ששוחחתם עם התלמיד, חזרו לאתר ולחצו על לשונית יומן, כדי לעדכן את פרטי השיעור ומועדו בהתאם לפרטים שסגרתם בשיחה עם התלמיד. במידה וקבעתם שעה או תאריך אחרים, ניתן לעדכן את פרטי השיעור החדשים בלחיצה על כפתור שינוי מועד. בעמוד שיפתח ניתן לעדכן את תאריך השיעור, שעת ההתחלה והסיום וכן את נושא השיעור. לחצו על שמו והשיעור עם פרטיו החדשים מתעדכן ביומן. במידה ושיטת התשלום שסיכמתם מינה תשלום באשראי דרך האתר, נותר רק לוודא שהתלמיד הזין אמצעי תשלום ולחכות למועד השיעור. נציין כי אם לאחר שיחה עם התלמיד החלטתם שהפנייה אינה רלוונטית עבורכם, פשוט לחצו על ביטול והשיעור יוסר מן היומן. חשוב לדעת שגם אם ביטלתם את השיעור, פרטי התלמיד נשמרים ברשימת התלמידים שלכם, אליה ניתן לגשת בלחיצה על לשונית תלמידים, כך שאם תשוחחו עם התלמיד שוב בעתיד ותחליטו בכל זאת לקיים שיעור, תמיד תוכלו להוסיף שיעור חדש על ידי לחיצה על כפתור הפלוס, ולאחר שתעדכנו את הפרטים תוכלו לראות את השיעור ביומן שלכם.